ה-26 ביוני הוכרז על ידי האום כיום השנה הבינלאומי להזדהות עם קורבנות עינויים. 145 מדינות ובהן ישראל חתמו על האמנה נגד עינויים ונגד יחס ועונשים אכזריים בלתי אנושיים ומשפילים. נמצאת איתנו עורכת הדין אירית בלס מהוועד הציבורי נגד עינויים. שלום אירית. שלום. אירית, בואי נצפה קודם בקטע שהופק לפני שנתיים שבו אנחנו רואים עדויות על עינויים. עינוי הפיזי מתרחש, אתה נפשית לא נמצא שם לגמרי. כמעט כל אפיזודה של עינוי הסתיימה במסך שחור, הובילה אותי לאיזשהו מצב של אילפון, שממנו היו מאירים אותי, והסיפור היה חוזר על עצמו מספר פעמים. כל הזמן יש מצב של אי ידיעה. מה באמת הולך לקרות, מה יהיה, איך הדבר הזה יסתיים, אם הוא בכלל אי פעם יסתיים. הכאב היה בלתי נסבל באותו זמן. הדבר הבסיסי ביותר שנוכח בתוך החוויה אז וגם היום בתוך החיים שלי זה קודם כל האלמנט של החוויה של הפחד. עירית, הרבה אנשים בישראל, כולל ארגון הרופאים הישראלי, אומרים שבישראל היום אין עינויים. מה תאמרי להם? בהחלט יש ויש עינויים. אנחנו בוועד נגד עינויים מקבלים באופן שגרתי, באופן שוטף, תלונות של אסירים ועצורים שמעידות על שימוש בשיטות חקירה אלימות, למשל מניעת שינה. אנחנו יודעים שנחקר יכולים למנוע ממנו שינה במשך שעות ארוכות, לפעמים אפילו ימים, מכות. אנחנו בעצם שומעים עדויות על איזוק שנעשה כדי להשפיל, כדי להפעיל לחץ. שימוש בבני משפחה, למשל נחקר שמביאים את אשתו או את אמא שלו או את אבא שלו ויוצרים איזשהו מצג שאם לא ישתף פעולה עם החוקרים, הם יעצרו וישלמו את המחיר. אוקיי, אז כאן באמת נשאלת השאלה, האם מדובר בעשבים שוטים, בחוקרים נקודתיים? אנחנו יודעים שיש איזושהי שיטה, יש איזושהי מערכת משומנת של היתרים, זה אפילו בגץ העינויים מ-99 שבאמת עשר הרבה מהשיטות שהיו נהוגות קודם לכן, כן. ובאמת הוביל לשיפור בשטח, ובאמת יש פחות עינויים מאז הבגץ. אנחנו יודעים שהוא שיר איזשהו פתח, ואת הפתח הזה המערכת מנצלת טוב מאוד, ובעצם יצרה איזשהו מנגנון של היתרים שמתיר לשבק לענות. מעבר לזה, יש כמובן גם מקרים שאולי הם לא בתוך מערכת היתרים, לא אלו ולא אלו מגיעים לחקירה פלילית. עירית, הזכרת את הפסיקה של בגץ. בעצם אני חושב, הרבה מהאנשים שומעים את זה ואומרים, בסדר, אבל אם בגץ אישר את זה, זאת אומרת שמדובר במקרים מאוד חריגים, ולכן שבעצם זה בסדר. טוב, אז זה בשום אופן לא בסדר. האיסור על עינויים במשפט הבינלאומי הוא אחד מהאיסורים הבודדים שזכו להגנה מוחלטת. בעצם המשפט הבינלאומי מרשה לנו אפילו להרוג אנשים במצבים מסוימים, אבל לענות אסור בשום מצב. עירית, מעבר לנושא העינויים שמתרחשים בתא החקירות, אנחנו גם יודעים שיש מסכת התעללות הרבה פעמים במהלך המעצר עצמו, בתנאי קרב. הייתי רוצה שנראה יחד אולי סרטון שעוסק באופן שבו כוחות הביטחון הישראלים התנהגו עם עצירים פלסטינים במבצע עופרת יצוקה. בואי נראה. החיילים הורו לנו לטפס על קירות החול. ולרדת לתוך המכתש כאשר אנו אזוקים. ושם הוחזקנו תחת כיפת השמיים יומיים. החיילים החזיקו אותנו חשופים לקור העז, ורק ביום שלישי בבוקר נתנו לכל שניים מאיתנו שמיכה אחת. במהלך כל התקופה היינו אזוקים וישנו על החול. במקום לא היו שירותים ולא סיפקו לנו מוצרים היגייניים כמו נייר טואלט. המשפט הבינלאומי קובע באופן חד וחלק, באופן מפורש, שישנה חובה לידע את בני המשפחה או את הצלב האדום בדבר מעצרו של אדם בהקדם ולא יאוחר מ7 ימים ממועד המעצר. מטרת חובת הידוע איננה רק כדי לידע את המשפחה. ישנו תמיד חשש שמה אנשי הצבא וכוחות הביטחון יעשו בעצורים כבשלהם וישתמשו בהם לצרכים הצבאיים. לאחר הבדיקה קבלו החיילים את ידינו מאחורי גבינו באזיקים מפלסטיק. לאחר מכן
ולמשך 3 ימים החזיקו אותנו החיילים איתם, והעבירו אותנו מבית לבית בתוך השכונה, כאשר לתוך הבתים היינו נכנסים דרך החלונות או המרפסות. הם השתמשו בנו כמגינים אנושיים, כאשר היו מכניסים אותנו לבתים לפני שהם היו נכנסים אליהם, כדי לבדוק על פי הוראתם אם ישנם אנשים בתוך הבתים. החיילים, אחרי שהיינו יוצאים מהבית, היו מכניסים כלב, ולאחר מכן, מאחר שהיה יוצא מהבית, היו חיילים בודקים מכשיר אשר היה תלוי על צווארו, ורק לאחר מכן היו נכנסים לתוך הבית ומתמקמים בו. עירית, אז זה המצב. מה יכול היה להיות אחרת? מה היית מצפה שיבצעו כוחות הישראלים כדי למנוע דברים כאלה? מבצע עופרת יצוקה לא בא לצהל בהפתעה. הוא ידע שהוא הולך לעצור מאות אנשים, והוא יכל בהחלט להתכונן, אנחנו יודעים שהוא יודע לעשות את זה. מה זה אומר להתכונן? להקים מתקני כליאה עם תנאים נאותים, עם חימום, זה היה חורף, עם מים נקיים, עם סמיכות, ולתת, לשמור על הכבוד הבסיסי של העצורים. מעבר לזה, אנחנו יודעים שאחת ההפרות המרכזיות שמתוארות בסרט, שהוא מבוסס על הדוח חשופים ש... הפקנו יחד עם ארגון עדאלה, זה ההפרה של החובה להודיע למשפחות וליקירי העצור גם על עצם המעצר וגם על מיקום המעצר. זה דבר שהיה אפשר למנוע עם בירוקרטיה, עם התארגנות קצת יותר טובה. אנחנו יודעים שההפרה של החובה הזאת הובילה למצב שבו אף אחד לא ידע איפה האנשים האלה, אף אחד לא ידע מה עושים איתם, וזה אפשר לצבא להשתמש בהם כמגנים אנושיים למשל, זה דבר שהוא אסור. עירית, אני חושב שהרבה אנשים... מקשיבים לנו ואומרים שמשהו פה דפוק, בעצם זאת, אנחנו מנהלים פה שיחה על איך אפשר לשמור טוב יותר על זכויותיו של האויב בקרב. מה את אומרי על כך? קודם כל, האיסור על עינויים הוא מוחלט. אמרתי את זה גם קודם. גם בשעת מלחמה, גם בשעת חירום, יש איזשהו גרעין בסיסי של כבוד האדם שאנחנו רוצים לשמור. דבר שני, אני לא מסכימה שאנחנו לא צריכים להגן על זכויותיו של האויב. אני חושבת שאיך שאנחנו מתנהגים לאויב, משליך גם על איך נתנהג על פרטים בחברה שלנו, וישפיע בסופו של דבר עלינו. עירית, הרבה אנשים יגידו, בסדר, קרה, התפלק. למה צריך לרוץ לספר על זה לכל העולם? להוציא דוחות בכמה שפות, להתחיל להופיע בתקשורת? מה זה נותן? זה בעצם חוץ מלהשחיר את פניה של החברה הישראלית. קודם כל, בדוח ובסרטון אנחנו רואים שזה לא התפלק, אלא שזה היה משהו שיטתי, מסודר. דבר שני, אנחנו כאנשי זכויות אדם רואים את המחויבות הראשונה שלנו בלבקש עזרה ממי שרק יכול לעזור. אנחנו מרימים קול צעקה בשם מי שאין לו כאן קול, ומבקשים ממי שרק יכול להציל את המצב. ולגבי החברה הישראלית, אנחנו מרגישים שאנחנו עושים רק טוב לחברה הישראלית כשאנחנו נאבקים נגד הדברים האלה. בעצם אנחנו נאבקים על צביונה ודמותה של החברה הישראלית. אם לא נדע על המצב, זה לא ישפר אותו בוודאי. אני מאחל לכם הרבה הצלחה בעבודה, ועד כאן.